אחד שיעשה את חשבון המעבר שלו. אנחנו במשנה י"ג בפרק שני, רבי שמעון אומר, רבי שמעון הוא מחמשת התלמידים של רבן יוחנן בן זכאי, רבי שמעון שהיה איש של יראת חטא. רבי שמעון אומר, הווה זהיר בקריאת שמע ובתפילה, וכשאתה מתפלל אל תעש תפילתך קבע אל הרחמים ותחנונים לפני המקום, שנאמר כי חנון ורחום הוא ערך אפיים ואבחזת וניחם על הרעה, ואל תהי רשע בפני עצמך. אז אנחנו נפגשים כאן במשנה שמדברת קודם כל על זהירות בקריאת שמע ובתפילה. זה הדבר הראשון. למה? אומר רבי עובדיה ברטנורה, זו עבודת השם, ולפי שהם קבלת עול מלכות שמיים ועבודת השם שלא יתברך. קבלת, כלומר, גם קריאת שמע וגם תפילה, זה קבלת עול מלכות שמיים. יהודי לא יכול להגיד פעם בחיים, בבר מצווה, אני עכשיו נהפכתי להיות בן מצוות. הוא כל יום צריך לקבל על עצמו בוקר וערב, זה המזה, אנחנו מכירים. מישהו ירח את כמו רבי שמעון, ודאי זהיר בקריאת שמע ותפילה, וזה לא במקרה שהיום שלנו פותח בקריאת שמע ותפילה, מסיים בקריאת שמע ותפילה, כי יהודי מקבל על עצמו. אתה מקבל על עצמך עול מלכות שמיים כשאתה מתחיל את היום, אתה סוגר את היום כשאתה מקבל על עצמך עול מלכות שמיים. אצלנו הקדוש ברוך הוא זה לא איזה המצאה כזאת שאתה חיית מחמד כזאת שאני נפגש איתה איזה פעם פעמיים ביום, נתן לה קצת אוכל והולך הלאה. לא, זה כל הזמן, זה מקיף אותנו, זה החיים שלנו, ואנחנו רוצים שזה ימלא את כל החיים בכל מה שאנחנו עושים. זה דבר ראשון. דבר שני, שהמשנה אומרת לנו, דרך אגב, גם המילים של המהר"ן מפראג בנושא הזה הם בדיוק אותו דבר, כי קריאת שמע ותפילה, אומר המהר"ן מפראג, אני מקריא לכם מתוך הספר שלו, הוא קבלת עול מלכות שמיים, וכן תפילה היא עבודה אל השם, אל הקדוש ברוך הוא. ובוודאי שזה חלק מהחיים של חלק משמעותי בהוויית היומיום שלנו. אל תעס תפילתך קבע, אומר ברטנורה, מה זה אל תעס תפילתך קבע? כאדם שיש עליו חובה, שזה לא היה לך מסע תפילה, דבר קבוע, שתגיד מתי יפרוק, אומר ברטנורה, זה כתוב גם בגמרא בברכות, מתי יפרוק מעלי דבר זה? נכון, כמה מאיתנו לא מרגישים באמצע התפילה, יאללה שיגמר כבר החבילה הזאת על הגב שנקראת תפילה. אז אומר רבי שמעון, אל תעש תפילתך קבע. ואני אומר לכם באמת, אם אדם באמצע התפילה מרגיש שזאת חבילה שהיא בלתי נסבלת עליו, שיוריד את התפילין ויגיד ביי ביי ואלך. אל תעש תפילתך קבע. מחר יהיה לך, תלמד קצת יותר תפילה, מחר יהיה לך יותר דעת, יותר זה, אבל אל תהפוך אותה למין מסע כזה שהעיקר לגמור בסוף, אלא באמת תפילתה עיקרה רגש. אם אין רגש אלא אומרים וזהו, יש בזה טעם לפגם גדול גדול. בסדר? יש מצוות שלא דורשות כל כך רגש. אתה יודע, אדם נותן, אתה יושב מתפלל, בא אני נותן, מבקש צדקה, אתה נותן צדקה, אבל תפילה היא כולה בנויה על הרגש. אין חידוש בתפילה, אין סודות עמוקים בתפילה, יש רק דבר אחד, אנחנו מתחברים לרצון האלוקי, מקבלים על עצמנו את הרצון הזה, רוצים להיות שותפים אליו, והרבה הרבה דברים חז"ל למדו מחנה ומהתפילה שלה ומהתפילה המסורה שלה. נלמד את זה עוד בשיעורי תפילה ונשקיע בזה. ואומר אני, אומר המהר"ן מפראג, זה במעטפת, כי הנוהגים להתפלל מתוך הסידור, תראו מה הוא אומר, כי הנוהגים להתפלל מתוך הסידור היא תפילת קבע יותר. זה לא כך טוב, הוא אומר. לא כך טוב לי, תכף הוא ישנה את דעתו, אבל זה לא טוב להתפלל מהסידור, כי זה דבר קבוע, מילים קבועות, ואדם צריך שיהיה לו איזושהי השתוקקות פנימית שלו, ואינו דומה למי שמתפלל בעל פה, כי דומה לתחנונים ביותר. אך מפני שבלא זה, אומר המהר"ל, בדיעבד, אם לא יהיה לנו סידור, אין אנו מכוונים בתפילה בכלל,
ואם יתפלל בעל פה, לא יתכוון, לא יתכוון למילים מספיק, היותר עדיף שיהיה לו סידור. באמת זה בעיה. אבל עדיף ככה מאשר שלא, שאתה בעל פה אומר ופעם הכל משוטט לך בראש. הדבר האחרון של המשנה, אל תהי רשע בעיני עצמך. שלא יניע אותך העובדה שאתה רשע ואתה רוצה להיות צדיק, לא. שיניע אותך העובדה שאתה רוצה להיות טוב יותר, אבל לא ממקום רע. אומר רבי עובדיה בר תנורא, אל תחזיק לעצמך רשע שמתוך כך אתה יוצא לתרבות רעה. מי שמחזיק את עצמו רשע, אז הוא בדרך כלל די מיואש מלהתקדם, מלהתפתח, מלצמוח מזה, ואז זו סכנה גדולה. צוותה תורה, ואהבת לרעך כמוך, אדם צריך לאהוב את עצמו, ומתוך זה לאהוב אחרים. מי ששונא את עצמו, שונא את עצמו, חס ושלום, גם שונא אחרים. אז אדם צריך לדעת להתייחס בסלחנות אל מה שהוא, אל איפה שהוא נמצא, ולקבל את זה, ולקבל את זה באהבה, ולדעת שהוא מתוך זה הוא מתקדם. לא בגלל שאני לא סובל את מה שאני, איפה שאני נמצא, אני אשאף להיות מקום אחר. טוב לי איפה שאני נמצא, ואני רוצה להגיע לטוב יותר. יהודי משתלם. הוא משתלם מטוב לטוב יותר. הוא לא הולך מרע לטוב. הוא משתלם מטוב לטוב יותר. זאת ראיה, זה כוונת המשנה. בוקר טוב ויום טוב לכולם.